מי כאן מוכן לסרב? או, נו, קדימה. גם אני מוכן לסרב. כשאתה מסתכל ומקשיב לחדשות, אתה רואה שאנשים לא מפחדים מחופש מצפון, אנשים מפחדים מחופש הביטוי. זאת אומרת, תאמין במה שאתה מאמין, אל תגיד את זה. אל תשתתף, אל תשתף, תימנע, תימנעי. לא טוב לדבר, לא טוב לעמוד. אם את רוצה להאמין, תאמיני. אל תעשי, אל תדברי. והנושא שלנו היום הוא למעשה מי מפחד מחופש מצפון, או מי מפחד מהחופש לדבר על הערכים שמביאים אותה או אותו לעשות מה שאותו אדם עושה. זמן קצר אחרי המהפך של 77, שמעתי את אבא אבן עונה למישהו בממשלה, אני כבר לא זוכר מי זה היה, יכול להיות שזה היה בגין בעצמו, והוא אומר בעברית השקספירית שלו, כי ההוא בממשלה, אולי בגין בעצמו, זעק באיזה מקום שמצפונו נקי. הוא כנראה עשה כמה דברים שלא בדיוק יעשו, אבל מצפונו היה נקי, ואבא אבן ענה, כל דבר שאין משתמשים בו נותר בניקיונו. וזה, אני זוכר את זה כמו היום, זה בדיוק זה, והחברה האלה השתמשו במצפונם, אז אולי מצפונם כבר לא כל כך נקי. אנחנו לא נדבר על הכיבוש, כי מה עושה הכיבוש לחברה שלנו? אנחנו אומרים את זה 30-40 שנה כבר, וקשה מאוד לחדש אחרי כל מה שאמרנו, משום שבסך הכל אמרנו דברים נכונים, כבר לפני עשרות שנים. לפני עשרות שנים אמרנו שהחברה הזאת תירקב בסופו של דבר במציאות הזאת שהיא יוצרת אותה במו ידיה. אני אישית מתביישת בזה שצבא הגנה לישראל לא יכול להכיל סרבני מצפון. הכיבוש הוא מצב בלתי נסבל, והוא גורם לאנשים צעירים להגיע למצבים שהם לא יכולים להיות שלמים עם המדינה שלהם. הפשע הגדול ביותר זה הפשע של ההתנחלות, שזה מפעל נפשע שהגיע הזמן לעצור אותו. אבל יחד עם כל זה, אני יכולה לדבר עכשיו באמת לא בצורה לא אקדמית ולא מקצועית, כמו שאני אומרת, זה לא המקצוע שלי, אני אגיד לכם אישית, עם כל זה, אני אישית, אין לי מדינה אחרת. אני חייבת להמשיך להאמין בתהליך הדמוקרטי במדינת ישראל, למרות שהוא חל רק על חלק מהאוכלוסייה, שזה מצב בהחלט בעייתי. ולכן אני אישית לא יכולה להמליץ לאנשים לסרב. האמת, אני חושבת שחשוב שאנשים המצפוניים והעקרוניים והטובים האלה שראינו אותם בסרף, שהאנשים האלה, לטעמי, לי אישית אין לי מה להציע להם, אלא לנסות להמשיך להאמין בדרך שלהם להשפיע על מה שקורה במדינת ישראל בכלים הדמוקרטיים שיש לנו, וגם להשפיע בתוך הצבא, מפני שכשנמצאים אנשים ערכיים ומצפונים בתוך הצבא, קצת זה ייראה אחרת. אבל בכל אופן, אין לי סיבה כרגע להתייאש מהדמוקרטיה הישראלית עד כדי כך שנשבור את הכלים, כי סרבנות זה לשבור את הכלים, זה דבר שאני מעריכה אותו, אבל אני אישית, אני שירתתי בצה"ל, אני את הבן שלי שלחתי לשרת בצה"ל, והדבר שבעיניי הוא מאוד חשוב, זה העניין שאם המצפון שלי גורם לי לסרב, זה אומר שאני רואה שכל אדם מצפוני סביבי צריך לסרב גם. זאת אומרת, זה בהחלט לא ייתכן שאנחנו נגיד,
טוב, אנחנו מסרבים, אבל שאחרים ישרתו, כי הם פחות מצפוניים או פחות מוסריים. אם אנחנו מצפוניים ומוסריים ואנחנו לא משרתים, אנחנו צריכים להציע לכל אדם אחר לא לעשות את זה, לא לשרת ולא לא להשתתף בדמוקרטיה הישראלית כמו שהיא, כל החוסר שלמות שלה. וזה אומר שאנחנו בהחלט אומרים או שכל האחרים הם לא מוסריים, רק אנחנו מוסריים, וזה אני חושבת שאנחנו לא רוצים להגיד, או שאנחנו אומרים, אוקיי, אז אנחנו צריכים לוותר על הצבא, אף אחד לא ישרת, ולכן... אבל לגבי החלטתו של כל אדם, אם הוא לא משרת, הוא צריך להבין שאף אחד אחר לא ישרת, ואז אנחנו נהיה אחראים לזה ש... זאת אומרת, יכול להיות שאנחנו חושבים שאנחנו יכולים לחיות במזרח התיכון בלי צבא, אני לא חושבת ככה. כשיש דיכוי ויש אי צדק ויש כיבוש, אי אפשר לטהר את השרץ. וגם לא צריך. בוודאי זה לא תפקידם של 200 וכמה האנשים שיושבים כאן בעולם, וגם החברים והחברות שיושבות כאן לצידנו. ואני מסרב לקחת חלק בתיאור הזה. אני חושב שאנחנו צריכים לעודד את הסרבנים בידירה מראש שהם יהיו מעטים. הם יהיו 3, 5, 10, צהל לא ייפול ולא יתמוטט ולא יקרה שום דבר, כי הפנטזיה או החלום הרטוב של מישהו או מישהי, אם יש כאן בכלל, שחס וחלילה בגלל 5 סרבנים זאת תהיה מגפה מדבקת ומחר בבוקר נקום ונמצא את עצמנו עם 500,000 סרבנים. אורבא פרח, מה פתאום? טוב, אז באמת הבחירה שלי לסרב היא בבסיסה הייתה דבר מאוד מאוד אישי שלי. חשבתי על זה המון לפני שהיה לי אומץ לדבר על זה בכלל עם אנשים מסביבי, עם חברים שלי. ובינתיים הלכתי למיונים ולצווים כי מה שנקרא לא רציתי לסגור לעצמי דלתות. ואני חושבת שלאורך כל התקופה הזאת של התיכון וההתלבטות וההליכה למיונים, ממש קיוויתי להשתכנע, קיוויתי שאני אצליח לשכנע את עצמי שאפשר לנתק בין לשרת לבין מה שאני מרגישה, שאני אגיד לעצמי, התחושת בטן הזאת שאומרת לי לסרב, אני יכולה להתגבר עליה. אז החלטתי באמת לא להתגייס, וידעתי שהוועדות מצפון משחררות, כמו שאמרו, רק פציפיסטים טהורים, ואני בכלל לא מגדירה את עצמי כפציפיסטית. אז, ולא רציתי בכל מקרה לא ללכת לקבן, לא להתאים את עצמי לעקוביות שהצבא מציע לנו כדי להשתחרר. אז הגעתי לכלא, ואחרי כמה קליות בחרתי כן להגיש בקשה לראות ועדת מצפון, מתוך החלטה שאולי אני כן אצליח לשכנע את הוועדה שהבחירה שלי היא אכן מצפונית. זו הסיבה שבגללה אני מסרבת להתגייס, אין לי שום מניעים מוסתרים. ולמרות שכל פעם שנשפטתי על סירוב אמרתי אני מסרבת להתגייס כי צו מצפוני לא מאפשר לי להתגייס, אמרתי את זה בעיקר בשביל הפרוטוקול, וזה המחשבה היחידה בערך שהייתה לי על המילה מצפון. וכשהייתי צריכה לפגוש את הוועדה אז פתאום הייתי צריכה לשאול את עצמי, אוקיי, מה זה מצפון? והייתי צריכה לדבר על זה בוועדה. הנה, המצפון זה אותו חלק באדם שמכריע בשאלות של מוסר. ואז הייתי צריכה להתכונן לדבר המון מאוד על עצמי ועל המצפון שלי ואני. וממש הרגשתי שאני צריכה להתייחס למצפון כעוד איזה איבר חדש בגוף שלי, הוא זה שמנחה אותי, לא הלב, לא המוח, זה המצפון, והוא גובר עליי והוא מחליט בשבילי, וזה מה ש... כאילו, זה השיח שניסיתי ליצור. כשהתעסקתי בזה, אז... קצת השתנתה לי הנקודת מבט, כי אולי המצפון אולי הוא באמת זה שגרם לי לסרב, אבל אני... זה לא אותו מצפון שהייתי צריכה להציג מול הוועדה, וזה גם אולי לא אותו מצפון שהרבה פה מגדירים, כי לדעתי המצפון הזה הוא לא אישי שלי.
אני רואה מצפון כדבר אוניברסלי, כן, המצפון הוא אולי מדבר על מוסר וערכים, אבל זה לא סולם ערכים שהוא אישי אך ורק לי, אלא סולם ערכים חברתי שעל פי, על פיו אני רוצה שהחברה שלי תהיה, לא רק משהו שאני רוצה לעשות או לא רוצה לעשות. אנחנו צבא עדיין צריכים, לצערנו הגדול, אנחנו לא הגענו למצב שבו אנחנו יכולים לוותר על הצבא. אנחנו צריכים אותו. מצד שני, הצבא הזה הוא בשירות ההתנחלות. הוא משרת את המתנחלים, הוא לא משרת את הביטחון בשטחים. איש לא צריך אותו בשטחים, אלא כדי לדכא את האוכלוסייה הזאת שיש לה את אותן הזכויות שיש לנו לחירות, לעצמאות, שראויה לכל אותם הדברים היפים והטובים שמתלווים לשלטון עצמי ושאנחנו לוקחים לעצמנו. הצבא בשירות ההתנחלות זה הצבא שבו הצעירים האלה טובים, באמת חבר'ה נהדרים שראינו אותם, והילדה שיושבת פה, אם מותר לי לומר על ידי, כל החבר'ה האלה, כל החבר'ה האלה, הם מסרבים לשרת בצבא הזה. הם לא מסרבים לשרת בצבא שממלא את הפונקציה שלשמה הוא נוצר כפי שהוא נקרא, צבא הגנה. גם כשצבא הגנה צריך לדקות בפעילות התקפית כדי לממש את הפונקציה של ההגנה. אבל באופן בסיסי זה הפונקציה של הגנה על המדינה. זאת הבעיה של שתי הפנים האלה, הפני ינוס האלה, זה מה שעושה את הדבר הזה לטרגי כל כך, לקשה כל כך. כי החבר'ה האלה שסירבו, שמסרבים, שהסרט הוא עליהם, החבר'ה האלה מסרבים להיות שותפים למעשה העוול של הכיבוש. הם לא מסרבים להיות, למלא את תפקידם כחיילים בשירות החברה הזאת שהמדינה היא זרוע הביצוע שלה. בצבא הוא זרוע הביצוע, צבא הוא זרוע של המדינה. זאת הבעיה המצפונית, הבעיה המצפונית האמיתית.